למה קוראים? כדי להשאיר מקום טוב לנכדים שלי. והנה התשובה, דמוקרטיה. את מודאגת? מאוד. מאוד, באמת מאוד. כשאתה שואל אותי, בא לי לזכות, אבל כן. דמוקרטיה בתור העתיד. אני כאן היום כי אני ניצולת שואה, וכשבאתי לארץ, באתי למדינה חופשית ודמוקרטית, והיה לי טוב עד היום הזה. עד שקורה מה שקורה, ואני מרגישה שלוקחים מאיתנו את כל החופש. אני לא רוצה שיהיה כאן מה שיש עכשיו ברוסיה ובבלרוסיה. שם גם בהתחלה הייתה דברים בסדר, אפשר להגיד, אבל עכשיו הגענו וקיבלנו שאנשים הולכים לכלא עבור כלום. אנחנו ננצח. בסוף נצליח. אין ספק. דמוקרטיה! נמשיך!